היי, שמי בטי, בטי אמרני, אני נשואה ליוסי, אני אימא לעוז, אבירם ופז, ואני קודם כל אימא. אני 30 שנה בענף התיירות, מתוכם 10 שנים אחרונות באה בכיף לחברה הגיאוגרפית. סיימתי את התיכון עם תעודת בגרות בתיירות, לאחריה 20 שנה בשני משרדי נסיעות, ואחר כך באופן טבעי אני לא יכולה. התפקיד שלי זה לחבר בין החלקים של הפאזל, בין המדריכים המקסימים שלי ואני מתה עליהם, לבין הספקים בחול, לבין מסלול הטיול. בסוף אני בונה מסלול שלם של טיול. אם טיול לא חוזר, וואו, מבחינתי לא עשיתי את העבודה שלי. תשאל את השאלה, אני לא זוכרת. רגע, יש, תפסיק. 11 למרץ 2011, יום שישי, הבניינים ביפן, בטוקיו, מתחילים לזוז. 18 קבוצות שהיום אמורות לצאת לפריחת הדובדבן. מרץ זה פריחת הדובדבן. כמויות של קבוצות בפריחת הדובדבן. ניווטנו, הזזנו, שינינו. את רוב רובם של הקבוצות הצלחנו למצוא להם אלטרנטיבה חלופית, אבל זה משהו שחרוט בי. אריאן ג'איה, אחד השבטים הנידחים באזור של אינדונזיה. לשלב אותו עם טיול באינדונזיה, עם בלי, עם החופים, זה החלום שלי.